ב-1 בנובמבר, י"ב בחשוון, ציינו את יום הזיכרון ה-22 להירצחו של ראש הממשלה יצחק רבין. השנה, תלמידי י"ב של אשל הנשיא העבירו שיעורים בנושא יום הזיכרון לרבין בכל הכיתות בבית הספר, מתוך מטרה לזכור את היום הזה בצורה שונה. הפרויקט הזה של להיכנס לכיתות, של תלמידי י"ב להיכנס לכיתות, אני חושבת שזה משהו מופלא. לפעמים הרבה יותר טוב ממורים, הם יודעים להעביר את החומר, הם יודעים יותר להיות נגישים, הם מעבירים את החומר בצורה כזאת שהתלמידים מבינים אותה היטב. בעיניי מאוד מאוד חשוב שאלף תלמידים מלמדים תלמידים אחרים מדברים איתם, כי אני חושבת שיש בזה מסר של אנחנו ביחד צריכים להגיע, אנחנו תלמידים נגיד מכיתה י' לצורך העניין ותלמידים מכיתה י' ב' צריכים ביחד להגיע להבנה של דברים. אני הרבה שנים באשל הנשיא, ויש תמיד רגעים של שיא שמאוד מאוד מרגשים אותי, וזה אחד מהימים. אני חושבת שהיום הזה הוא בהחלט יום שיא. אנחנו גאים, אני גאה להיות באשל הנשיא חלק מהצוות, וגאה לדעת שחלק מהתלמידים חינכנו, והמורים שעשו עבודה נפלאה, ואני שמחה להיות חלק מזה. אני חושבת שכל הפרויקט הזה הוא מאוד מאוד חשוב ומבורך. אני חושבת שאין מי שמתאים יותר להעביר חוץ מתלמידי י"ב. בידי התלמידים שלנו, שעוד השנה מסיימים י"ב, יש להם את הכוחות להעביר דבר כל כך חשוב וכל כך משמעותי.